שלום, קוראים לי אורית, ואני מנהלת את מרכז הסימולציה. השנה הקמנו בקריה האקדמית אונו מרכז סימולציה ייחודי מסוגו בארץ ובעולם. המטרה של המרכז היא לאפשר לסטודנטים שלנו להתנסות באתגרים שיתקלו בשוק העבודה עוד בזמן הלימודים, ללמוד מההתנסות ולצאת מוכנים יותר לעולם האמיתי. מרכז הסימולציה נועד לצמצם את הפער בין האקדמיה לשטח מבחינה מקצועית. הוא מאפשר לימוד אפקטיבי, מובנה ובטוח, תוך כדי תיעוד, תחקור ומתן משוב מיידי. שבועיים מכל סמסטר יוקדשו ללימודים המעשיים במרכז הסימולציות. נושאי הסימולציה יינתנו מראש, יחד עם חומרי רקע רלוונטיים. כהכנה לסימולציות יעמדו לרשות הסטודנטים מדריכי סימולציה מקצועיים, למענה על שאלות וליווי בתהליך. כל סטודנט יעבור התנסות, תצפית והשתתפות בתחקיר. בהתנסות ייקח הסטודנט חלק בסימולציה מצולמת, יחד עם שחקן. מטרת הסימולציה היא לאמן את הסטודנט להתמודד עם מצבים מקצועיים אותם הוא צפוי לפגוש במציאות. בתצפית יתבונן הסטודנט במתנסים האחרים המשתתפים באותה סימולציה. בתחקיר יתנהל דיון קבוצתי המבוסס על קטעי הוידאו המצולמים. לאור חשיבותם של הלימודים המעשיים, יודגש שכל הסדנאות המעשיות הן חלק בלתי נפרד ממערך הלימודים האקדמי. הנוכחות בהן תהיה חובה, יינתנו בהם ציונים, והם יקנו לתלמיד נקודות זכות אקדמיות בלעדיהן לא ניתן יהיה להשלים את הלימודים ולקבל תואר אקדמי. לרשותכם תעמוד לומדה המפרטת את התהליך כולו. נתראה בסימולציות. שלום, אני דוקטור ריבי כהן, דיקנית הסטודנטים בקריה האקדמית אונו. מקצוע עריכת הדין דורש, לצד ידע משפטי רחב ומקיף, מיומנויות מעשיות רבות ומגוונות. לאור זאת, במהלך התואר הראשון במשפטים, התווספו סדנאות מעשיות וסימולציות. הסדנאות והסימולציות נועדו להעמקת מיומנויות הכתיבה בכלל והכתיבה המשפטית בפרט. כמו כן, ילמדו אומנות הטיעון והשכנוע, רעיון עבודה, הכל כהכנה להתמחות וניהול תיק אזרחי ופלילי, המהווים יחדיו את הבסיס והתשתית לעבודתו המעשית של עורך הדין. בשנה הראשונה יוקדשו הלימודים המעשיים להעמקת מיומנויות הכתיבה, שהן הבסיס לעבודת עורך הדין. סדנאות הכתיבה ילוו בהתנסות מעשית אינטנסיבית, כאשר כל תלמיד יתנסה באופן אישי בכתיבה מספר פעמים, יקבל משוב ממדריכי הסדנאות, יתקן את הטעון תיקון וחוזר חלילה. המטרה היא להקנות לתלמידים את מיומנויות הכתיבה ואת הביטחון העצמי שיאפשר להם להתנסח בכתב, בבהירות וברהיטות. בשנה השנייה יוקדשו הלימודים המעשיים להקניית מיומנויות בסיסיות בניהול תיק, הן תיק אזרחי והן תיק פלילי. הסדנאות ילוו בתרחיש אירוע המדמה תיק משפטי שלם מתחילתו ועד סופו. סדנאות התרחישים בשנה ב' יסתיימו בסימולציה שתדמה אירוע משפטי מחייו המקצועיים של עורך הדין. בסימולציה ייטלו חלק שחקנים מקצועיים שתפקידם לשוות לאירוע אופי ריאליסטי, ולאפשר לתלמיד לתרגל את המיומנויות המעשיות השונות. בשנה ג' תינתן לתלמידים סדנת הכנה למציאת מקום התמחות, שתכלול סדנה בחיפוש מקום התמחות או עבודה, כתיבת קורות חיים באופן אפקטיבי, והכנה לרעיון עבודה או רעיון התמחות. גם סדנה זו תלווה בהתנסות מעשית במרכז הסימולציות. הסימולציות נבנו בשיתוף פעולה עם משרדי עורכי דין מובילים, על מנת לייצר יתרון תעסוקתי עבור הסטודנטים של הקריה האקדמית אונו. במהלך הסמסטרים ובתקופת הסדנאות יעמדו לרשות הסטודנטים עורכי דין מנוסים שיתנו מענה לסוגיות השונות המתעוררות סביב הלימודים המעשיים. עורכי הדין יהיו זמינים במהלך שבוע הלימודים והתלמידים יוכלו להיפגש עמם להתייעצות ולהדרכה. ניפגש בסימולציות!